קסטומית, תודה לנועה פולובסקי על הסמלה, תודה לכם שאתם כאן! מה? מה, בדק שאני רואה אותך כאילו? סבבה. רגע, תפיש לי איזה לבלי עכשיו, לא? רגע, לא, יש לנו עדית. מוכנה. טוב, הלוואי הייתי יכולה להמשיך לדבר איתכם, אני בערכי השביעי בערב הזה, אני רוצה להודות לכם, אני אוהבת אתכם, באמת שזה חלום ישן. ולשיר למחקי מאברהם הוסטל, אוקסימלית מהשכונה בנתניה, מי היה מאמין? בנות, את הולכת כל יום לבית ספר בוכה כזרקות על הכיסאות, זה נכון. אבל הנה אני כאן, אנחנו כאן! ולא ביקרתי הרבה זמן במוסך, אז לא פגשתי את אף אחד שזרק עליי כיסא. Anyway, אני רוצה להזמין חברה ממש טובה של...